אז אתה חווה סוג של... מה אתה חווה? כל מיני, נגיד, אינוחות. אבל מה השכל שבדבר? בוא תתבונן, מה השכל שלך? למה אתה נגיד חווה בושה? בוא תנסה להבין את הדבר. אמרת תשובות פשוטות, אבל בוא תנסה להבין אותן. מתוכך. למה אתה נגיד חווה בושה מסוימת? אני חושב שזה כאילו אותה תחושה שאני לא רוצה את זה, שאני לא מרוצה מזה. אבל למה בושה? בושה שמה? בושה בשבילו? בושה בשבילך שאתה כמו? היה לי זה מעורבב כזה. היה לי זה מעורבב. טוב, מה אתה רוצה להבין בזה עוד? נגיד באיזה מידה אפשר... תראה, קודם כל, אני רוצה... קודם כל, איך אני צריך לראות את הדברים? בצורה כזאת שאני רואה את זה, שאני ארגיש שלם עם זה. קודם כל. ברמה אישית. אבל אתה שואל... אני שמח עד הזו, אז אני כאילו... זרום עם זה. איך אתה יכול לזרום עם זה שאתה רואה אנשים צבועים? בוא נלך ככה, איך אתה יכול לזרום עם זה שאתה רואה אנשים לא ניטרלים, שהם עוד אמורים להיות ניטרלים והם לא ניטרלים? מה השורש של הדבר? איך אתה יכול לזרום, במילים אחרות, איך אתה יכול להרגיש יותר בנוח עם זה שאתה רואה אנשים שהם צבועים, משקרים, מרמים, גונבים, שודדים, רוצחים, פושעים? אמת? יפה. עכשיו, מה השורש של זה? איך אתה בעצם יכול להרגיש בנוח עם זה שיש במציאות שלנו שקרים ורע? שנייה, אבל למה, נגיד, שנייה, יש לי משהו. שבאת במריר? כן. מה הראת? הדוגמאות או העיקרון? לא, אני הראיתי לך את שכל דבר, זה צורה כן. של מהות מסוימת. כן. מה הראת? הבנתי כאילו איך אני אהיה שלם עם זה שאני רואה כל מיני שקרים בגלל. נכון, ומה המהות שלו? נבואות... לא, לא, זה הצורות. צורות. יש תור שהוא לא ניטרלי. במהות שלו אנשים שמשקרים. במהות שלו אנשים רעים. במהות שלו רוע. שקר, רע. עד שאתה לא תרגיש בנוח עם זה שיש פה עולם הזה רע, אתה לא תרגיש בנוח עם זה שמישהו צבוע. אתם הבנתם, אמרתי? תלוי דבר בדבר. אם היית מבין למה יש רע בעולם, והיית מסוגל להגיד, כן, אני רוצה שיהיה רע בעולם, ולהרגיש את זה, להגיד, אני לא רוצה עולם שיהיה בו רק טוב, אני רוצה עולם שיהיה בו גם רע. ולמרות שלא חסר לי שום דבר, אף על פי כן, אני רוצה עולם שיהיה בו גם רע. שזה הפרספקטיבה של אלוהים. אוקיי? אם תהיה מסוגל להגיד את זה, אז אתה גם תהיה מסוגל לדון לכאן זכות כל פושע. תהיה מסוגל להגיד נכון, הוא רע, אבל אני טוב מאוד שהוא רע. בזכותו קיים העולם. אלמלא הוא לא היה קיים העולם. אתה רוצה שהעולם יהיה קיים? אתה הבנת מה אמרתי? כן. מה הבנת? קודם כל בשורש, כאילו, עד שאני לא אבין למה טוב שיהיה רע בעולם. רע כללי. כן. אז אתה לא תבין למה טוב שיש רע פרטי. כן. זה הגיוני לך? כן. אוקיי, ומה עוד הבנת? עוד הבנתי ש... ש... שיכול להיות שהערך של הרע לא בצורה שיכול להיות. שהיכולת שהרע, קיום העולם, תלוי ברע. זה שיש רע בעולם. ואני הוספתי עוד דבר, שאתה צריך להגיע למצב שאתה רוצה את הרע, גם בלי שום חיסרון. רוצה את הרע מה? גם בלי שום חיסרון. זאת אומרת, זה לא מצב של, טוב, אני רוצה שהעולם יהיה קיים, ולכן טוב שיש רע. לא, לא, אתה צריך להגיד, לא חסר לי שום דבר, ואף על פי כן אני רוצה שיהיה רע. אבל אתה אמרתי, כי אם אני אומר, אני רוצה שיהיה רע בשביל משהו,
אז הוא לא באמת רוצה את הרע, הוא רוצה את משהו אחר. אתה צריך להגיע למצב שאתה ממש רוצה את הרע, למרות שלא חסר לך כלום בלעדיו. אבל השאלה אם הרע הזה שאתה מדבר עליו זה רע באמת? הרע הכי גדול בעולם. אז דבר אם זה רע באמת. אתה רוצה אותו, אז אתה חוזר לחיים. עכשיו, אם היה לך עוד יותר שכל, אם היית עוד יותר חכם, היית מבין שגם זה שאתה שופט את אותו אדם ואתה אומר הוא לא ניטרלי, זה עצמו מעיד על זה שאתה לא ניטרלי. אתה יודע מה אתה אמרת עכשיו? כן. מה אם אתה? זה שאני... יש לנו כמה דברים על זה. פעם דיברנו על זה, פתאום אני אזכיר לך מה דיברנו על זה פעם, ואתה פתאום יודע שזה מתחבר. כן. מה הבנת? שזה שאני, זה שאני שופט אותו שהוא לא נטרלי, זה גם לא נטרלי. למה? לכאורה, למה? אם יש כוס חצי ריקה, חצי מלאה, ומישהו אומר שהיא רק ריקה, מה זה אומר? שהוא לא ניטרלי, שהוא מוטל לצד אחד. ואם אתה אומר את זה, למה זה עצמו נקרא לא ניטרלי? לכאורה, אתה רואה את האמת, אתה רואה שזה חצי ריק, חצי מלא. והוא אומר, לא נכון, זה רק ריק. אז מי פה לא ניטרלי? הוא, לכאורה. אז למה זה שאתה אומר, הוא לא ניטרלי, זה עצמו לא ניטרלי? אתה אומר למה שאלתי? אתה רואה חצי ריק חצי מלא? הלאה. עכשיו יבוא מישהו להגיד לך, זה ריק. מה אתה תרגיש? שהוא משקר. נכון. לא ניטרלי. למה הוא רואה קצת אחד? למה הוא לא רואה שני הצדדים, נכון? נכון. למה עצם המחשבה הזאת היא עצמה לא ניטרלית? עצם שאתה אומר, הוא לא ניטרלי, זה עצמו לא נופע, אתה עצמך לא ניטרלי ויש לו שהוא לא ניטרלי. עכשיו, קח דוגמה ספציפית. כן, כן, מסתכל. מישהו עכשיו, אני אומר דוגמה שזה רק ריק. אתה אומר, לא נכון, זה לא ניטרלי. למה זה שאתה אומר שזה לא ניטרלי, זה עצמו לא ניטרלי? כי זה, נגיד יכול להיות ש... יכול להיות נגיד דוגמה ש... כי זה לא ודאי לי ש... כי זה לא מוחלט אצלי שזה חצי ריק חצי מלא. מה זאת אומרת? יכול להיות שיש הבדל. מה? אה? כי יכול להיות שיש הבדל שאומר שכן אפשר לראות את זה כרק. כרק רק? כרק רק. כי יכול להיות שיש עוד אופציה כזאת, תיאורטית. או אפילו מעשית, עכשיו הוא חי תיאורטית. כן. עכשיו, וגם מה שאנחנו רואים עכשיו, גם זה לא ניטרלי. גם להגיד שאתה לא ניטרלי וזה שאתה אומר שהוא לא ניטרלי, גם זה לא ניטרלי. כולה למרות שאתה אומר שהוא לא ניטרלי, אף על פי כן אתה ניטרלי. כן. מה זה ניטרלי בעיניך? מה זה אומר עבורך ניטרלי? מה זה להיות ניטרלי? עבורך? יש כל מיני סוגים. מה המהות של הדבר? לא, אני אומר מהות. מה המהות של הדבר? מה המהות? ניטרליות או ניטרליות? כל מיני סוגים של ניטרליות. מה המהות של להיות ניטרלי? מה זה ניטרליות? עבורך. ניטרלי זה לשקף את ה... מה, ניטרליות מוחלטת או יחסית? שאתה אומר שמישהו... בדוגמה שנקטנו או בכלל? בכלל, מה זה ניטרליות? מה זה להיות ניטרלי? אני יכול את הדברים לפי מה שהם? לא ניטרלי. למה זה ניטרלי? כי... והוא שאומר זה חצי ריק חצי מלא. גם הוא רואה את הדברים איך שהם, מנקודת המבט שלו, הוא רואה, תראה, יש מטבע, למטבע שני צדדים. יש אחד שעומד פה, אומר זה לבן, אחד עומד פה, אומר זה שחור, ואחד הוא ניטרלי, הוא אומר זה גם שחור וגם לבן. אז מי החליט, ההוא שעומד פה מבחינתו זאת האמת, ההוא שעומד פה מבחינתו זאת האמת, ההוא שעומד פה מבחינתו זאת האמת, אף אחד מהם לא יותר צודק מהשני, תלוי בזווית. מי מחליט שההוא שמסתכל על שני הצדדים, בבת אחת הוא יותר אמת מההוא שמסתכל רק על צד אחד בזמן אחד. כל אחד מהם אומר את האמת שהוא רואה באותו רגע, הוא רואה רק צד אחד, הוא רואה שניהם, הוא רואה אחד. מה זה ניטרלי? מה הנטעה של ניטרלי? מה זה נקרא רואה את הדברים כפי שהם? מי מחליט מה הם? הרי יש המון זוויות איך להסתכל על זה. תקשיב, דוגמה ספציפית. יש נייר,
שחור, שחור לבן, שחור לבן. איזה צבע זה? איזה צבע נהיה? לבן, איזה צבע נהיה? שחור, איזה צבע נהיה? שחור ולבן. מי החליט שזה יותר אמת מזה או מזה? מי החליט? מי החליט? מה אתה רוצה להגיד לי? מה ההגדרה של ניטרלי? מה זה ניטרלי? הוא רואה את הדבר בצורה אובייקטיבית. מדהים, מה זה אובייקטיבי? איך שהם נמצאים. מה המהות של אובייקטיבי? מה המהות של אובייקטיבי? מה המהות של ניטרלי? את המציאות האמיתית, האובייקטיבית של הדברים. מה זה אומר אובייקטיבית? שלא תלויה ללא שום אינטרס. אוקיי, ללא שום הנחה מוקדמת, ללא שום מעטייה. נכון. ללא שום העדפת צד. נכון. אם מישהו אומר זה שחור, במה זה תלוי? בנקודת המבט שלו. נכון. אז הוא לא ניטרלי. אם מישהו אומר זה לבן, אז זה תלוי בנקודת המבט שלו, זה לא ניטרלי. אם מישהו אומר זה גם שחור וגם לבן, גם הוא תלוי בנקודת המבט שלו, זה גם לא ניטרלי. נכון. כל אחד בנקודת המבט שלו. נכון. אז אם מישהו ניטרלי, איפה הוא צריך לעמוד? או בכל המקומות בו זמנית, או בשום מקום. אז אם אני אשאל אותו מה הצבע של זה, מה הוא יגיד? או שהוא יגיד את הכל בו זמנית, או שהוא לא יגיד שום דבר, נכון? לא יודע מה יגיד. עוד פעם. תראה, סתם לי שיגיד את כל הזוויות. לא, ותשאלו אותו ומה האמת, אז הוא יגיד הכל בו זמנית. אם אתה באמת לא מוטה לשום צד, אז אתה צריך לתת תמיד את כל האפשרויות. אם אתה חולה, זה טוב או רע? יש אחד שגיד שזה טוב, יש אחד שגיד זה רע, יש אחד שגיד גם טוב וגם רע, בסדר? עכשיו, מה האמת, או הניטרלית, כולם בו זמנית או אף אחד מהם לא? עכשיו... אבל בו זמנית זה גם בעיה. לא, זה לא אומר כלום. להגיד את כולם בו זמנית ולא להגיד כלום זה אותו דבר. להגיד, כן, זה גם רק טוב, זה גם רק... זה גם לא ניטרלי באמת. למה לא ניטרלי? כי יש היבט שזה רק ככה. כי זה בעצם תלוי בזה שהוא לא עובד בשום מקום. ואולי אם הוא עובד בצד אחד, אז אולי דבר כזה לא ניטרלי בכלל. מה? אולי דבר כזה בכלל לא ניטרלי. כל מה שתגיד זה מנקודת את המבט שלך, מה זה ניטרלי בכלל? מה זה ניטרלי? אני עכשיו כנגיד רואה את זה, מה המשמעות של זה גם? שמה? לא, אני אומר, מה המשמעות של ניטרליות? כי אם הוא רואה כלום נגיד סתם, נגיד על הדוגמה הזאת, אז מה המשמעות של זה? אז אולי לראות את זה כשחור או כלבן, זה יותר טוב, זה ראייה יותר אובייקטיבית. כל דבר, כל הגדרה היא מנקודת המבט של המתבונן. כל הגדרה עם נקודת המבט של המתבונן, וגם אם תגיד שיש מתבונן שנמצא בכל נקודות המבט והוא לא מוטה לשום צד, גם הוא מוטה לצד שבו הוא נמצא בכל הצדדים ולא מוטה לשום צד, אז אף אחד לא ניטרלי. אבל דבר כזה בכלל לא ניטרלי, הדבר הזה אובייקטיבי. כל דבר שתגיד אני אגיד לך כן, זה מנקודת המבט שלך. רגע, בסדר, עוד משהו. אם אתה תנסה להיות יותר ניטרלי, אופה, באופן יחסי, וגם מה שאני אומר עכשיו זה לא נכון, אבל תקשיב טוב, מה שאני אומר לך עכשיו זה עוד בשכל, אבל זה לא נכון כי זה לא מחויב, כי זה לא מחויב מצד אין שכל, תסתכל. אם אתה תנסה להיות ניטרלי, אתה בעצם לא תמכות בשום עמדה, לצורך העניין. ואז כל עמדות יראו לך צודקות באותו מידה. עד כדי כך שראה לך שגם רק זה נכון, וגם רק ההפך נכון. אתה מבין מה אני אומר? כן. ולכן כשאתה אומר משהו שהוא לא ניטרלי, זה עצמו לא ניטרלי, כי אתה בעצם אומר, רגע, למה הוא לא רואה את הצד השני? אתה בעצם אומר, למה הוא לא מסכים לדעה שלך? וזה בעצם חושף את מה שאני אמרתי בהתחלה, שמפריע לך שהוא לא ניטרלי, כי זה נוגע את העמדה שלך. כתוב את שני הצדדים של המטבע, בעיניך, והוא רואה את צד אחד של המטבע, שבעיניו זה הצדדים של המטבע. ואתה אומר לא, הוא לא אומר את האמת שלי, לכן מפריע לך שהוא לא נצמד לאמת שלך. כי אתה לא מסוגל להכיל את הדעה שלו, אתה לא מסוגל להכיל את הגם רק הוא צודק. ואת הגם רק השני צודק, ב-100% רק הוא צודק, ב-100% רק השני צודק. ושניהם צודקים ב-100% למרות שאומרים דברים הפוכים. אתה הבנת מה אני אומר בכלל? כן.
כן. מה, אגב, אם אנחנו נלך עוד אחד, אם אנחנו נלך מחוץ לשכל, שם יכול להיות מצב שאתה יודע ב-100% שגם רק הוא צודק וגם רק הוא צודק, ואף פי כן אתה מעביר ביקורת עליהם שזה ניטרלי וזה לא ניטרלי וזה ניטרלי, למרות שאתה יודע שאין הבדל בין אחד לשני, ושניהם צודקים ושניהם טועים באותו מידה. ואף על פי כן אתה אומר זה ניטרלי וזה לא ניטרלי וזה צודק וזה לא צודק, למרות שבאמת בתוכך אתה בעצם לא אומר כלום בכלל, כי להגיד זה ניטרלי זה לא ניטרלי זה לא אומר כלום, איזשהו משמעות. תראה, את אותי. תגיד את ההבנה הראשונה, כי עכשיו איתך הדבר לא הגיוני. בוא תגיד את ההגיוני קודם. כן, רגע, היו כמה דברים, כאילו. אפשר להסתכל על זה, כאילו, רגע, אפשר להסתכל על זה שהוא מקום ניטרלי כזה, שהוא אומר גם זה צודק, וגם זה צודק, וגם זה צודק. כאילו נגיד הנקודה שאני נמצא בה, כאילו אני אומר שצריך לנקוט ככה אבל לא ככה נגיד. אז יכול להיות שנגיד מישהו שמחוץ עלי יגיד, שמע, גם מה שהוא עושה זה נגיד זה גם ניטרלי, נגיד, וגם מה שאני עושה זה ניטרלי נגיד. הוא יגיד שזה גם מה שאני עושה זה נגיד ניטרלי. השני הפכים. כן, הוא יגיד את זה. אבל זה כבר לא הגיוני. זה לא הגיוני? להגיד על שני הפכים שהם ניטרליים? לא, אז מה זה שאמרת? שהוא אומר זה גם שחור. זה מה שזה, דיברנו הרבה דברים. כן, ניטרלי, ניטרלי זה משהו באופן יחסי. נכון. אתה אומר, באופן יחסי זה יותר ניטרלי מזה. מה הכוונה ניטרלי? הכוונה היא שבאופן יחסי הוא פחות מוטלת, האמירה שהוא אומר היא פחות תלויה בנקודת מבט ספציפית. נכון. עכשיו, אם מישהו עומד פה ואומר זה לבן, אם מישהו עומד פה ואומר זה שחור, אתה אומר, תראה, הם לא ניטרלים, הם תלויים בנקודת המבט שלהם. אבל אם אתה, ומה האמת? שזה גם שחור וגם, אבל אם אתה יותר חכם, אתה אומר, רגע, אבל גם הוא תלוי בנקודת המבט שלו. אתה באופן יחסי בשפה שלנו, ההוא שהוא עומד רק פה הוא לא ניטרלי, ההוא שהוא עומד רק פה הוא לא ניטרלי. ההוא שעומד רק פה הוא ניטרלי. הוא רואה שתי הזוויות. נכון, כן, אבל מה האמת? שגם הוא שרואה שתי הזוויות הוא לא ניטרלי. כי הוא חושב, כי הוא לא רואה רק את זה או רק את זה. הוא לא רואה את הזווית שאומרת רק זה נכון, והוא לא רואה את הזווית שאומרת רק זה נכון. ואז אמרת שהוא צריך להיות בכל המקומות, באותו זמן. ואז הוא צריך להגיד גם רק זה נכון, וגם רק זה נכון, וגם רק שניהם נכונים. גם רק. אבל, אז הוא עומד פה בכלל. הוא אומר, רגע, אני גם רואה את ההוא, גם רואה את ההוא שעומד שניהם, גם רואה את ההוא וגם רואה את ההוא. וכולם צודקים באותו מידה. לא, אבל כשהוא אומר רק, זה כבר לא הגיוני בשכל. נכון, זה כבר לא הגיוני. לא, אבל איפה הראייה... אבל האמת היא שגם הוא לא ניטרלי. כי גם הוא עומד בנקודת מבט מסוימת. אף אחד לא ניטרלי. אני בעצם מנסה להסביר לך ששום דבר לא מושלם. זאת אומרת, הוא רק ניטרלי. אי אפשר להיות רק ניטרלי. שום דבר לא מושלם בעולם הזה. אין אפשרות להיות ניטרלי בעולם. ב-100%. כי לא משנה איזה דעת אתה תנקוט, היא לא ניטרלית, היא מנקודת המבט מסוים, היא מנקודת המבט של אותו רגע. רגע, ושאני בחוץ, למה זה לא ניטרלית? כי זה מנקודת מבט של בחוץ. כן, לא, אבל בכל זאת אני... אתה רואה את כל הזוויות בבת אחת, נכון? אבל האם אתה גם רואה רק נקודת מבט אחת? שנייה, אני רוצה... בוא נכאן, נגיד אני צופק בשתי דעות, נגיד. אם אני מזדהה עם שתי דעות, למה זה לא ניטרלית? כי אתה לא, כי הדעה שלך היא תלויה בנקודת המבט שלך שהיא חסרה את נקודת המבט היחסיות. כשאתה אומר מה דעתך... כי אני לא שולל אותו נגיד. לא, עוד פעם, עוד פעם. כן, עוד פעם. מה שחסר לי. מה? אני לוקח דוגמה, פשוטה נגיד. נגיד, אני רואה שני מחלוקת בין שניים נגיד. אני מזדהה איתו, אני מזדהה איתו נגיד. תקשיב. זה גם לא נכון. חסר לי, כי אין לי אותו. אין לך אותו בפני עצמו בלי ההפך שלו. נכון. אין לך את הרק צמצום הזה ואת הרק צמצום הזה, כי זה הפכים, כי זה לא יכול להיות. נכון. המהות של הדבר היא, ובעצם מהות השאלה פה, זה האם יש דבר מוחלט, האם יש דבר שקיומו מחויב. אתה יכול להגיד, הוא אומר שרק זה נכון, רק זה מחויב. הוא אומר שזה האמת, דיינו זה מחויב.
והוא אומר, לא נכון, זה לא מחויב וזה לא מחויב, שני מחויבים, אבל גם זה לא מחויב. אז אתה אומר, טוב, בוא נקיף את כולם ביחד, בוא נגיד שגם רק זה מחויב, וגם רק זה מחויב, וגם רק שני מחויבים. נגיד, למרות שזה כבר בגיוני, אבל מה זה גם לא מחויב אולטימטיבה? גם זה לא נכון, כי עדיין אין לך, הייתה רק צד אחד, בלי השאר. לא משנה איך תגדיר את זה, אתה לא בניטרלי. לא משנה איך השכל שלך נסה להגיד, טוב, טוב, האמת היא כזאת, לא, האמת היא כזאת, לא, האמת היא כזאת, לא, האמת היא כזאת. לא משנה איך צוות זה, אתה לא ניטרלי. אבל מה שמפליא הוא גם שאחרי שאני יוצא מהשכל. כי שאני אומר רק הוא. זה ההבדל. זה ההבדל. בשכל אתה יכול להגיד רק זה ניטרלי ורק זה ניטרלי ורק מה שאתה רוצה. אבל באין שכל אתה לא אומר רק זה ניטרלי ורק זה ניטרלי. אתה לא אומר כלום. אתה לא יודע מה שאתה לא רואה הבדל ביניהם בכלל. למה רק ורק זה לא הפכים? זה הפכים. כן, אבל באין שכל כשאתה נמצא... בשכל אין הפכים, לא? בשכל הרגיל. כשאני אומר רק זה ורק זה לא הפכים? גם רק זה ורק זה הפכים. וזה אני יכול בשכל? התשובה היא שבאופן יחסי זה ניטרלי, אבל באופן מוחלט גם זה לא ניטרלי. אם אני רואה הפכים גמורים? אתה לא באופן מוחלט רואה הפכים גמורים. אתה לא באמת באופן מוחלט, אם היית רואה ששניהם אותו דבר, איך בכלל אמרת שגם רק זה נכון וגם רק זה נכון, אבל זה אותו דבר. אם זה באמת אותו דבר, למה אתה בכלל צריך להגיד לי שזה אותו דבר? אתה לא אומר לי על אותו דעה שגם הוא צודק וגם הוא צודק על אותו בן אדם. לא, גם הוא צודק וגם הוא צודק. אבל אם אתה בטוח שזה אותו דבר, אז למה אתה בכלל צריך להגיד לי שהם אותו דבר? רגע, אז אני יודע, אז אתה אומר לי לא לראות, אז עוד פעם מסתבך, עוד פעם אני מסתבך. אתה בעצם מנסה להיות ניטרלי ואתה לא יודע איך להיות ניטרלי. מה אתה רוצה, להיות ניטרלי? כן, יוצא לי שאין, כאילו. אין אפשרות להיות ניטרלי, אבל אתה צריך להיות ניטרלי. אבל גם להגיד שאין אפשרות להיות ניטרלי, גם זה לא ניטרלי. כי מה לעשות, שרק בנקודת מבט מסוימת אין אפשרות להיות ניטרלי, אבל אתה בשנייה אחת יכול להגיד, לא נכון, יש כן מישהו ניטרלי. גם להגיד ששום דבר לא מחויב, גם זה לא מחויב. זה המהות של הדבר. אחר כך כשאתה תשמע את הוידאו הזה, כל פעם שאמרנו ניטרלי, תחליף למילה מחויב, ותראה שיצא לך דו שיח אחר בכלל. גם להגיד שאין ניטרלי, גם זה לא ניטרלי, גם זה לא מחויב. אז מה עושים בכל זאת? מה עושים בכל זאת? כל הדו שיח שאנחנו מדברים הוא לא ניטרלי. למה? הוא מהצד של השכל. כל מה שאנחנו מדברים, דיבורים, ורק זה, ורק זה, וגם רק זה, וגם רק ההוא, וגם שניהם, וגם שלושתם, וגם ניטרלי, וגם לא ניטרלי, וחצי ניטרלי, ולהיות ניטרלי, ויש ניטרלי. כל הדיבורים האלה הם לא ניטרליים. למה? כי הם כולם תלויים בשכל, שאומר שיש לך הבדל בין ניטרלי, ללא פה, יש ניטרלי פה, אין ניטרלי, ועכשיו נבדוק אם הוא ניטרלי או לא. אבל אם אתה נכנס פנימה, עמוק עמוק עמוק, אז אתה לא באמת יודע בכלל מה ההבדל בין ניטרלי ללא ניטרלי, אתה כאילו לא, אתה אפילו לא יודע שיש הבדל בין דבר להיפוכו. אתה לא יודע כלום בכלל, אז מה שייך לשאול, זה ניטרלי, זה לא ניטרלי, זה כן ניטרלי. ובאופן יחסי, כשאתה חוזר לשכל, אז באופן יחסי, ככל שנקודת המבט שלך פחות תלויה, יותר קרובה לאין שכל, ככה היא מוגדרת כיותר ניטרלית. מצד האין שכל, אין דבר כזה ניטרלי, לא ניטרלי. אבל כשאתה מהאין שכל חוזר לשכל, ככל שנקודת המבט שלך יותר קרובה לאין שכל, ככה אתה בעצם יותר ניטרלי. איך? ככל? כשאתה באין שכל, אין דבר כזה ניטרלי ולא ניטרלי. וואלו. ומה שאני אומר לך עכשיו, זה נכון מצד... לשכל? נכון. כי מצד האין שכל, יכול להיות שאתה באין שכל, ויש לך ניטרלי ולא ניטרלי, למרות שאין דבר כזה. אבל זה כבר לא הגיוני. אז לכן, מצד השכל, אנחנו אומרים שכשאתה באין שכל, אין ניטרלי ולא ניטרלי. כי אם נפתם לדבר להיפוכו, איך אין ניטרלי ולא ניטרלי, אז שאתה חוזר לשכל, אז באופן יחסי, ככל שאתה קרוב יותר לנקודת מבט שלא נאחזת בשום דבר, ככה אתה יותר ניטרלי. אוקיי? אבל מה האמת האמיתית? שיכול להיות שאתה מגיע לאין שכל, ואז מתפרק אצלך המושגים ניטרלי ולא ניטרלי, ובו זמנית, יש מושגים של ניטרלי ולא ניטרלי, למרות שזה לא הגיוני. ואז איך מחליטים על מישהו אם הוא ניטרלי או לא?
אם באמת התפרקו המושגים, אם הגעת עליין שכל, אם התפרקו המושגים של ניטרלי או לא, אז איך אתה יודע משהו אם הוא ניטרלי או לא ניטרלי, ואיך אתה יודע להבדיל בין ניטרלי או לא ניטרלי, ואיך אתה יודע להגיד כן ולא. זה דבר שהוא לא הגיוני, ובסוף תדע אותו. זה בעצם השאלה, איך מתוך אחד נהיה שתיים, איך אתה יכול לפעול, לרצות משהו, מתוך מקום של אחדות. אפשר כן, אפשר? עכשיו, שאלה... לא, איך כל זה, אני יכול לנתב את זה ברמה, נגיד, ברמה נפשית, פרקטי. עכשיו, למה כשאם מישהו שאומר דעה כלשהי, אתה אומר, הוא לא צודק. תשאל את עצמך, למה אני חושב שהוא לא צודק? למה אני חושב שהוא לא צודק? כי ככה וככה. רגע, וזה שאתה אומר שכי ככה וככה זה עצמו מחויב? הרי מה אתה אומר? הוא לא צודק, הוא אומר משהו שהוא לא מחויב. למה אתה אומר שהוא אומר משהו לא מחויב? איך אתה יודע שהוא אומר משהו לא מחויב? כי יש לך מחויב אחר, שביחס למחויב שלך, מה שהוא אומר זה לא מחויב. אמת? כן, כן. הוא אומר דעה, הוא לוקח צד אחד של המטבע ואומר, זה ריק, מחויב שזה ריק. ואתה אומר, לא נכון, לא מחויב שזה ריק בכלל, זה לא מחויב, זה רק אפשרי שזה ריק, זה רק חצי אמת. למה אתה אומר, זה רק חצי אמת? למה אתה אומר שהוא לא ניטרלי? כי בעצם, אתה אומר שמנקודת המבט שלך הוא לא ניטרלי. אבל זה לא ילד מדי. אתה בעצם בא לומר שנקודת המבט שלך היא מחויבת, שזה גם וגם, והוא אומר שזה רק, אז הוא לא צודק. אבל מי החליט לך שזה גם וגם? האם זה שאתה אומר שזה גם וגם, זה עצמו מחויב? אז תגיד, כן, כי אני רואה בעיניים, בחושים שזה גם וגם. ומי החליט שמה שאתה רואה בחושים זה אמת? אתה נוטה לצד אחד. תגיד, לא, אבל אני רואה בחושים שלי שזה גם וגם, הוא רק מדמיין שזה גם וגם. ומי החליט שהחושים שלך יותר חזקים מהדמיון שלו? אז תגיד, לא, אבל כולם רואים שזה חצי חצי, ורק הוא מדמיין שזה רק ריק. ומי החליט שהחוש של כל אנשים בעולם הוא יותר אמיתי מהדמיון של המשוגע? מי החליט? תגיד, מה זאת אומרת? אבל כולם רואים את זה. ומי החליט שזה נכון? אף אחד. אז למה אתה אומר לי שהוא לא צודק, שהוא לא ניטרלי? אולי אתה, שאתה אומר שהוא לא ניטרלי, זה עצמו נובע מכך שאתה משוחד ואתה מאמין לאמת שלך יותר מלשקר שלו. והשקר שלו הרי נשאל על משהו, על דמיון, על הפרעה נפשית, על שיגעון. מי אמר שהשיגעון שלו יותר אמיתי, פחות אמיתי מהאמת שלך? אתה, אז גם אתה לא ניטרלי. כן, אני אגיד לך מה, יש נגיד תחומים אחרים שאני מגיע לשווה. אבל גם השווה הזה זה גם סובייקטיבי שלי. מה הועלתי בהתבוננות? מי אמר שואלת? יפה, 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 הנה, הבנת משהו חדש עכשיו. עכשיו הבנת משהו חדש, אתה כבר היית בטוח. שהנה, הבנתי, אני ניטרלי, אני רואה את שני הצדדים של המטבע. שמרו לך רגע, אבל אתה לא רואה את הצד שאומר שגם הצד שלך לא צודק. אז הנה, עכשיו אתה רואה אותו. לא, אז אני שואל. באופן מוחלט לא. אני שואל בדוגמה אחרת. באופן מוחלט, תקשיב, באין שכל, הכל מצד השכל. באין שכל, אין הבדל בין הועלתי ללא הועלתי, הכל בסדר, הועלת, לא הועלת, לא קרה כלום. בשכל שאומר יש מוחלט, אז באמת לא הועלת באופן מוחלט, כי גם אם ראית ששני הצדדים שווים, עדיין לא הועלת באופן מוחלט. הועלת באופן יחסי, כי התקרבת יותר לאין הבדל. אבל האם באמת באופן מוחלט הועלת? לא, לא הועלת. אבל באופן יחסי הועלת, כי באופן יחסי התקרבת לאין הבדל. השאלה היא תמיד מה התכלית של הדבר. כשאתה אומר אני רוצה להיות ניטרלי, מה התכלית של הדבר? מה התכלית? למה להיות ניטרלי בכלל? בשביל מה להיות ניטרלי? אני אתן לך דוגמה, נגיד שיש איזה רצפה, אתה עומד עליה ואומרים לך, לא, אל תעמוד על שום צד. אז אתה אומר, טוב, אני אעמוד פה, לא, אל תעמוד על שום צד, טוב, אני אעמוד פה, לא, אל תעמוד על שום צד. אז אתה אומר, טוב, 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 בסדר, אני אעמוד בחוץ. אני אומר, לא, אבל גם זה צד. אתה אומר, אז איפה אני אעמוד? אומרים לך, אין אפשרות לעמוד. אתה אומר, טוב, אז אני אקפוץ. לא, אבל גם זה צד. אתה אומר, מה, אז מה אני אעשה? אני אומר, תשתגע. אומרים לך, תשתגע. לא, אז אומרים לך, לא, אז אין דבר כזה גם ניטרלי. אתה אומר, אוקיי,
אבל אני לא מצליח, אבל לא מצליח ב-100% להיות בטוח בזה, למה? כי בדמיון שלך יש את המושג ניטרלי. כי אתה עדיין חושב שיש דבר כזה ניטרלי. אתה לא באמת כל הזמן זוכר שאתה... יפה, עכשיו, אז מה האמת? אז מה האמת בסוף? יש ניטרלי, אין ניטרלי, יש אמת, אין אמת. כי אם נגיד שאין ניטרלי, אז גם אין אמת. אם נאמר שאין ניטרלי, אז זה דבר כזה אמת. אם באמת, עכשיו, אם באמת אין אמת, אז גם אין שקר. עכשיו, אם אתה באמת תחשוב בגלל רגע, אז בכלל אין אמת ושקר יותר. כי אם אין דבר כזה ניטרלי, אז גם אין דבר כזה אמת ושקר. כי אתה יכול להגיד, רגע, אז מי החליט שמה שהוא אומר זה שקר, או למה שהוא אומר זה אמת? יבוא מישהו ויגיד לך, יש פה פיל. מה תגיד? הוא משקר. תראה, אם מישהו יגיד שיש פה שולחן של 5 מטר, אתה תגיד, אוקיי, הוא מדמיין. אם מישהו יגיד, יש פה פיל, תגיד, הוא משקר בכלל. אבל אם הוא אומר שיש פה פיל, זאת אומרת שהוא מדמיין פה פיל, נכון? נכון. ואם הוא אומר ש... עכשיו, אוקיי, הוא מדמיין שיש פה פיל. עכשיו, מי החליט שמה שהוא מדמיין זה פחות אמיתי ממה שאתה רואה? תגיד, לא, מה זאת אומרת? אבל זה אני רואה, וזה הוא מדמיין. אין פיל. עכשיו, אתה אפילו יכול להגיד, בוא נבדוק מה הוא אומר, שיש פה פיל? בוא נעבור דרכו. ואתה אגיד, הנה, אני עובר דרכו. אני אגיד לך, לא נכון, אתה לא עובר דרכו, אתה פיל, הפיל זה הרצידה, שרצית לעבור, הפיל זה הרצידה. אז תגיד לו, לא, אז תגיד לפיל נשאר, אני אגיד לפיל נשאר. עכשיו הוא אומר, יש פה פיל, הפיל נשאר. עכשיו אתה אומר לו, בוא נראה אם הפיל נשאר, אני רוצה לעבור דרכו, תעבור. הוא אומר לך, לא, אתה לא מצליח לעבור, אתה עוד יושב פה. אתה אומר, מה אני יושב פה? אתה לא חושב שאני פה? הוא אומר לך, לא, אתה שם. אתה אומר, אז איך אתה מדבר איתי לפה? הוא אומר, לא, דובר איתך לפה, מדבר איתך לשם. עכשיו, אתה אומר, זה משוגע לגמרי. מה, הוא לא רואה במו עיניו שאני נמצא שם ושאין פה פיל, נכון? אבל כל הדבר הזה לא מבוסס על החושים שלך. ואם יבואו כל האנשים בעולם ויגידו לך, הוא משוגע, הוא משוגע, אני מכיר אותו, ברח בית המשוגעים, אתה לא רואה שהם רודפים אחריו? תגיד, טוב, טוב, הוא משוגע. מי החליט שהוא משוגע? אולי כולכם משוגעים והוא היחיד שרואה את האמת. תגיד, לא, אבל אנחנו רואים בעיניים שלנו. אבל הוא אומר אחרת, אולי הוא צודק וכולם טועים. יש בדיחה של שניים שהתווכחו, ראו דמות בחושך רחוקה. תנסה לעבור, נו. אחד אמר זה חתול, השני אמר, לא, זו ציפור. צריך להתווכח, אמרו, בוא תראה, בוא נבדוק מה הבעיה, בוא נזרוק על הרגל. אם נראה שהוא אף, כנראה זה ציפור. אם יש לנו בוא ליחד, זה חתול. חייב לזרקו אליו, זאת אומרת, הוא אף. פעם ראשונה שאני רואה חתול עליו. כן? מה שאני בא להגיד, שכל... עצם זה שאתה רואה פה קיר, זה לא ניטרלי. עצם זה שאתה יודע שאתה קיים, זה כבר לא ניטרלי. זאת אומרת, אני יודע שאני קיים, פירושו, אני יודע שיש משהו שזה לא אני, ויש משהו שזה כן אני. ואיך אתה יודע? השכל שלי אמר לי, איך אתה יודע שהוא צודק? אתה לא יודע, אז אתה לא ניטרלי. אתה משוחד. שומעים אפשר כמה שאלות. כן. שאלה אחת, אבל יש מושג ניטרלי שמבוסס על הנחה. כן? מה? אני אומר, מושג ניטרלי שמבוסס על הנחה. מה זאת אומרת? לא, להגיד בדוגמה. הוא אמור לשקף, שנינו מסכימים, נגיד, על מדד מסוים. אתה לא אומר שזה ניטרלי, אבל... לא, אז זה ניטרלי מוסכם. באופן יחסי לזה ולזה, הוא ניטרלי והוא לא ניטרלי. אבל הניטרליות היא עצמה לא ניטרלית. תגיד על משהו שהוא ניטרלי, זה ביחס למשהו אחר שאתה חושב שהוא מחויב. לא, אני לא יודע מה אני שואל או לא. תסביר. אני שואל, בסדר, זה נכון שהמושג, שיש ניטרליות שהיא אובייקטיבית, נגיד. אבל יש ניטרליות אחרת. ניטרליות שאנחנו מסכימים על הנחות יסודותיה. אם כבר נגיד כתב, נגיד שהוא צריך, הוא מקבל עליו. או שיש סיכום. אם הבוסים שלו... יש סיכום. אם הבוסים שלו היו אומרים לו להיות ניטרלי. והוא עצמו גם מצהיר. והוא מצהיר שהוא ניטרלי. אם הוא היה חושב שהוא לא ניטרלי, או אם הבוסים שלו חושבים שהוא לא ניטרלי, הם מפטרים אותו, נכון? כי אומרים, אתה לא ממלא את תפקידך.
אבל כנראה שהם לא מספיק חכמים לראות שהוא לא ניטרלי. לא, אני שואל איפה פה אני משלים עם עצמי. איפה פה אני מרגיש נוח עם זה. אולי אתה צריך להרגיש נוח אם יש אתה מרגיש לא נוח. קודם כל, מי אמר שאתה צריך להרגיש בנוח? אולי זה טוב מאוד שאתה מרגיש לא בנוח. אם זורקים אותך לאש, אתה מעדיף להרגיש בנוח או לא בנוח? עדיף להרגיש לא בנוח כדי שאוכל לברוח החוצה. יכול להיות שחלק מהמנגנון הגנה זה להרגיש לא בנוח. זה שאתה מרגיש לא בנוח זה יותר טוב, ככה אתה מתרחק מהדבר שגר. עכשיו, מצד שני אני אומר לך, אם היית מבין מה טוב בזה שהוא משקר, היית מבין שבזכות זה קיים העולם לדוגמה, שאם הוא לא ישקר, העולם לא יקר. הרי אם הוא יהיה ניטרלי ב-100%, הוא גם לא יכול לראיין אותם בכלל, ואם הוא יהיה ניטרלי ב-100%, גם הם לא הביאו שום דעה בסוף, כי הוא ישכנע את שניהם באמת שלו. ואם כולם יהיו ניטרליים, אז לא יהיו דעות. מה אתה אומר? טוב, תסבול. אם לא יהיה סבל, לא יהיה עולם, לכן תסבול. לא. מה? גם אם, לא, אתה גם צריך להיות מוטרד. אם אתה רואה מישהו שהוא יותר מדי ניטרלי, אתה גם צריך להיות מוטרד. להגיד, כי מה זה ניטרלי? ניטרלי זה מישהו שנצמד לאחדות השקרית. ניטרלי פירושו מישהו שנצמד לאמת המוחלטת, בסדר? האמת המוחלטת היא האחדות השקרית. כי אם אתה מבדיל בין אמת לשקר, אתה עדיין, אתה לא באמת במוחלט. זאת אומרת, להיות ניטרלי פירושו להיצמד לאמת המוחלטת. פירושו להיצמד לאחדות השקרית. האחדות השקרית היא לא, אתה יודע, יותר מדי מומלצת. היא אחראית לרס העולם וגם היא לא מושלמת. עד רבה, שאתה רואה מישהו שמשקר, אתה אומר, וואו, איזה שכל יש בדבר, איך הוא הצליח לקחת משהו יחסי ולהפוך אותו למוחלט, כל הכבוד לו, בזכות, זה השלמות, זה שיא השלמות, שהוא הפך את האפשרי למחויב. שיא השלמות זה שהוא הפך את האפשרי למחויב. תבנת מה אמרתי? כן, כן. הוא הצליח לקחת צורה יחסית ולהגיד, היא מחויבת ואין בלתה ואין עוד מלבדו, וזה שיא השלמות, זה השכל הכי גדול בעולם, שהוא לקח צורה יחסית והתייחס אליה כאל מוחלטת. עכשיו, עוד משהו אפשר. למה יש הרגשה שונה, נגיד? למה יש? למה נראה לי שיש הרגשה שונה? למה נראה לי, למה אני מרגיש? למה לך יש הרגשה שונה? כן, למה לי יש הרגשה שונה, נגיד? בדוגמאות שקודם נקצת, נגיד היה הבדל בין מעשה פשיעה של גנב, מישהו שגנב נגיד שקורא בעיתון, או נגיד מישהו ש... מביע את זה, כן, למה באמת אתה אפילו... עכשיו אני מרגיש יותר אי נוחות מאשר... מה השכל שווה דבר? אני אסביר לך, השכל שווה דבר. יכול להיות שהפושע, אתה אומר, טוב, הוא פושע, אני לא פושע. בסדר, נו, אני לא העיקר שאני לא פושע כמו. אבל הוא שהוא לא ניטרלי, אתה אומר, רגע, איך הוא מעז לא להיות ניטרלי? למה? כי אתה בעצם רואה בדיוק את עצמך, זה כאילו במראה זה מזכיר לך את מי שאתה חושב שאתה. הבנת? אתה רואה את הפושע, אתה אומר, אני לא, אני יודע שהוא פושע, אבל אני לא פושע, מה אכפת לי? אז אתה רואה אותו, אתה אומר, רגע, אני יודע שהוא לא ניטרלי, אבל גם אני לא ניטרלי, מה, הוא מזכיר לי את עצמי, לא רוצה לראות את עצמי. אז אתה כועס עליו, מה שנקרא. אבל אם היית ניטרלי ב-100%, או אם היית שלם ב-100% אם יש שאתה לא ניטרלי,